טסט 4. אני מקליט בחדר העבודה שלי, שהוא די רועש. ברקע פודקאסט מתנגן, 3-4 על פסקים רועשים, ואני מקליט ישירות למיקרופון של הטלפון שמוחזק בכף היד, במצב ישיבה. בואו נקשיב לסאונד. עד כאן. אוקיי, חיברתי את האוזניות עם המיקרופון המובנה, אני בודק שזה באמת זה, על ידי גירוד המיקרופון. ברקע עובדים המחשבים, עובדים על פסקים, אני אשתוק רגע. כרגע ה-ENC סגור. ועכשיו אני מפעיל את ה-ENC. עד כאן הבדיקה.